תרגיל הזה, תרגיל פשוט נקרא כלב שומר על העצם, מישהו אחד במרכז, כל השאר מסביבו. מישהו בתפקיד הכלב רוצה את העיניים, לוקחים איזושהי נעל או חפץ, וזאת העצם. המטרה של אחד מאיתנו זה לנסות לקנוב את העצם ולהביא אותו אליו בלי שהוא ישים לב. המטרה שלך לנסות לזהות, לשמוע אם מישהו מתגנב. אם אתה מנסה, אם אתה מצליח לשמוע ואתה מצביע לבן אדם, הוא צריך לחזור למקום. אוקיי, זו דוגמה טובה, אבל לא כל הזמן הצבעות, אתה צריך ממש להיות מרוכז לאן אתה מצביע, ואם מישהו הצליח לגנוב את העצם, מביא אותה, אז הוא הופך להיות הכלב. אוקיי, זה המשחק.